שלום, בישראל מעט מינים של דוחאים, וביניהם הקרפדה הירוקה וצפרדעת הנחלים. אם אתם נמנים עם האנשים שחושבים שהקרפדה הזאת הנקבה של הצפרדע, כדאי לכם לראות את הסרטון הזה על מנת שאתם תוכלו לאמוד את ההבדלים המורפולוגיים בין שני המינים. אז בצד אחד יש לי פה את הדס עם קרפדה בידיים, ומצד שני יש לי פה את שלמה עם צפרדע בידיים. אנחנו מדברים פה על שני מינים. בואו נתחיל לבדוק מהם ההבדלים בין שני המינים. תנו לי את התחושה שלכם ברגע שאתם מלטפים את בעל החיים שאתם מחזיקים. הדס, מה התחושה שלך? קיימות הרבה גבשושיות על האור, ובנוסף לכך האור מחוספס ויבש יחסית. יפה. שלמה, מה התחושה שלך כשאתה מלטף את הצפרדע? אני מרגיש שהיא מאוד חלקה, והאור לך. נכון. הרבה יותר מאשר הקרפדה. בואו נלך לעוד תכונה. מה לגבי הצבע, הדס? בקרפדה, כמובן. הצבע של הקרפדה הוא אפור ובעל כתמים ירוקים, כפי שאפשר לראות. יפה, שלמה, מה קורה עם הצפרדע? אפשר לראות שהאור של הצפרדע הוא בצבע ירוק. נכון מאוד. אז בואו נסתכל עכשיו על צורת הראש כשאנחנו מסתכלים עליהם מלמעלה. הדס, מה צורת הראש של הקרפדה? אז אפשר לראות שהראש של הקרפדה הוא מעוגל. יפה. שלמה, מה קורה עם הצפרדע? הצפרדע אפשר לראות שהראש הוא מחודד מעט מקדימה. נכון, הקצה הוא מחודד. יפה. רגע, אנחנו שומעים את הקולות פה של הצפרדעים, נכון? מה זה? זה הסחרים שמחזרים אחרי הנקבות. וואו, זה יפה, ממש יצא לנו יפה, משהו טיפוסי מאוד. בואו נחזור לאצבעות. הדס, מה קורה עם האצבעות? מה קורה עם האצבעות ברגל האחורית, בקרפדה? אז אפשר לראות שבקרפדה האצבעות שלה מאוד ארוכות. יפה, ומה קורה עם האצבעות בצפרדע? אפשר לראות שגם בצפרדע הן ארוכות, אבל אפילו יותר. יפה, יפה. אבל בין האצבעות יש לנו גם קרום שחייה, נכון? הדס, מה קורה עם קרום השחייה ברגל האחורית של הקרפדה? אם תסתכלו טוב, אפשר לראות שהקרומי שחייה הם נמצאים ממחצית האצבעות. ומה קורה בצפרדע? גם בצפרדע יש קרום שחייה כמובן, אבל פה הוא שלם, לאורך כל האצבע. לאורך כל האצבע. אז מה לגבי בלוטות ערס? האם אנחנו רואים בלוטות ערס? הדס, בקרפדה. בוודאי, בקרפדה אפשר לראות בלוטות ערס לאורך כל הגב, ויש שתי בלוטות מאוד בולטות באזור שמאחורי העיניים. כל האזור החום הזה פה. יפה. וגם בצד השני. יפה, ומה בקשר לצפרדע? בצפרדע אני לא רואה בלוטות ערס וגם לא מרגיש. אבל יש. אבל יש, כן. פשוט לא רואים אותם מבחוץ. אבל אני רוצה פשוט לעצור שנייה, ואני רוצה פשוט לבדוק את העניין, האם אנחנו יכולים להוציא ערס בקרפדה. בבקשה, הנה הערס. זה אותו הנוזל הלבן שיצא פה מהבלוטות העיקריות. יפה מאוד. אז בואו נמשיך. מה קורה לגבי שיניים? האם אנחנו יכולים להשוות? אנחנו לא נפתח להם את הפה, אבל מה אתם יכולים להגיד לי בקרפדה, למשל? בקרפדה אין שיניים. בכלל. בכלל. ומה קורה בצפרדע, שלמה? בצפרדע יש שיניים, אבל רק בלסת העליונה. מה אנחנו יכולים להגיד לגבי התפוצה של שני המינים האלה בארץ? הדס. הקרפדה היא נפוצה בכל הארץ, אפילו באזורים מדבריים. נכון, אבל היא צריכה מים כדי להתרבות, כדי להטיל ביצים, נכון? ושלמה, מה קורה עם הצפרדע? הצפרדע הייתה נפוצה במקור במרכז הארץ ובצפון, אבל היא התפשטה כמעט לכל הארץ עם האדם. יפה. ובואו נבדוק, שכחנו, צורת התנועה שלהם. הדס, בואי נראה, תניחי על השולחן ונראה איך הקרפדה מתקדמת. אז הקרפדה מתקדמת בהליכה. ניטורים קלים. שלמה, מה קורה עם הצפרדע? בואו נניח את הצפרדע וצריך להסתכל היטב. אוי, היא השמיעה קול. יש לנו זכר פה. אופה! רגע, צריך לתפוס אותה, מהר לתפוס אותה, לפני שהיא תברח לנו. טוב, אתם תתפסו אותה, ובינתיים אני אסכם. יפה, מה שראינו עכשיו זה הבדלים בין שני המינים, בין הקרפדה לבין הצפרדע. לא תתבלבלו יותר. בסרטון הבא נסתכל על התזונה של הקרפדה, סרטון מה זה מעניין, להתראות.